ברוכים הבאים לתל אביב הקטנה. כאן, במקום שבו אנחנו עומדים, שהוא היום ליבה של עיר תוססת, היה פעם רק חול וחול. ממש כך. בואו נצעד יחד בשביל העצמאות. נכיר את המקומות ואת קומץ המשוגעים שהפכו חלום ודיונות לעיר העברית הראשונה. עיר חופשית שהפכה את הציונות מרעיון לדרך חיים, שהפכה את העברית לשפת אם לדורות של ישראלים. תל אביב, השם העברי שניתן לספרו של בנימין זאב הרצל, אלטנוילנד. ספר חזוני על מדינת יהודים, חברת מופת מתקדמת וחופשית. המסע שלנו ייקח אותנו מעיר עברית למדינה עברית. בין האתרים והמקומות שנשזרו בבניית המפעל הציוני ובכינון מדינת ישראל. מסע שמתחיל בייסוד העיר תל אביב ב-1909 ומסתיים בהכרזת העצמאות ב-1948.